מה קורה חברים? כאן יובל קורן וברוכים הבאים לסרטון חדש כאן בערוץ. בסרטון של היום אני הולך למשחק החוץ של מכבי תל אביב נגד מכבי פתח תקווה באצטדיון המושבה בשעה 8:15. הולך להיות משחק נהדר, פותחים עונה בליגה, כאמור אחרי שעלינו לאירופה, אז באמת אנחנו חייבים לפתוח את העונה ברגל ימין ולנצח את המשחק הלא כל כך פשוט הזה כמו שכולם חושבים. אז לפני שאתם מוכנים, לא לשכוח לעשות כאן לייק ולעשות כאן סאב לפני שאנחנו מתחילים לסרטון הזה, ולהפעיל את הפעמון לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש. אתם מוכנים? מכבי תל אביב נגד מכבי פתח תקווה, מחזור שני, ליגת ווינר, יוצאים לדרך. גם בעוד מיליון שנה עשור בלי דרבי ופעמיים ירדתם ליגה, שתסבלו כל החיים ילדי הפועל נפטרה, אהובה הלוויה, ששופרה האלופה, והפועל ירדה לליגה השנייה. הכל בזכות רמה ואבוקסיס, הצלחתם למלא בסוף את לופי, רק כדי לראות את ההלוויה, הפועל בליגה השנייה. לא ידעתי אושר כמו בסמי עופר, שאמרו שאין יותר הפועל. איך ירדתם ליגה, מה לכם למות, ואני חגגתי אליפות. אז כן חברים, הושגו בידי הרכבי הקבוצה לערב, כאמור מכבי תל אביב נגד מכבי פתח תקווה, אצטדיון המושבה, הולך להיות מטורף. זה המקום שלי לערב, קרוב לדשא, לא אידיאלי לראות את המשחק, אבל בגלל המצב של הרגל שלי זה מה יש. טוב, נתחיל. בשער רואים משפטי, הגנה אסן, טרס שלמה, אופיר דוד זאדה וסגיב יחזקאל, קישור סיסוקו, פרץ, גבי קניקובסקי, התקפה דוידה, ליוס ובחוד ערן זהבי. חוזר להרכב, הרכב טוב לפי דעתי. הימור שלי לערב 3-0 מכבי, מקווה שזה יתגשם. יאללה מכבי.
שלא נגמרת, תרדו בדם על המילה, תהיו גאים בדגל, תילחמו בשביל האוהדים, שחקו בשביל הסמל, ומי כמוך באלים, זו אהבה שלא נגמרת, אוהב אותך ולא אחרת. בשביל מכבי לעולם לא הצעתי לבד, הכל בשביל מכבי, אוי היא עולה אלופות המדינה. היא עולה למות למעלך, חושב עלייך כל היום, ומי שלא קופץ אדום, מי שלא קופץ אדום, מי שלא קופץ אדום, ומי שלא קופץ ומי שלא קופץ אדום, מכבי תל אביב. אוי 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 יו את הגרון קורע, את הגרון קורע, הקהל פה משתגע, דלה דלה דלה, מה זה בא אליו זה גול. טוב, דקה 20, עדיין 0-0 במכבי לפתח תקווה. אנחנו מגיעים למצבים, המצב של גבי היה נהדר, יש לנו מצב נהדר לאושר דוידה, אבל יש לנו בעיטה חלשה מאוד בחלק המסיים. חייבים לגמור את זה ברשת, זה משחק שחייב להיות שלנו, אנחנו באמת כמה רמות מעליהם. יאללה מכבי. כדורסל, אבל הרצון הלבנופית מבקשת, הולכים לעילה, ובונים לגשת.
לי לא מפריע, עזיין לכולם מוביל. טוב, 1-0 מכבי, דקה 31, גבי קניקובסקי, בבישול של דור פרץ, יופי של שער, יופי של מהלך, יאללה מכבי, ככה צריך. טוב חבר'ה, גבי יוצא כנראה בגלל צייה, 2-0 מכבי דקה 42, משם ליוס שער בכורה, ענק, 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 יופי מכבי, יופי של מחצית. טוב, מחצית 2-0 למכבי, מחצית טובה מאוד, זה יכול להיגמר בקל כבר ב-4-0 המחצית הזאת, אבל משהו מאוד משמעותי שקורה במחצית הזאת זה שפתח תקווה משתחררת יפה מאוד מהלחץ הגבוה שאנחנו מפעילים עליה בזמן שאנחנו מאבדים כדור, צריך לשים לב לזה, אבל בסוף לא של דבר אנחנו מגיעים למצבים, אנחנו שוצפים את המגרש, 2-0 חד וחלק, לא קשה בכלל. ליוס שער בכורה במכבי, מזל טוב, וגם השער הראשון, אני לא זוכר של מי שכחתי, אבל יופי של שערים, יופי של משחק, קניקובסקי סליחה, זה היה השער הראשון, 2-0 מכבי מחצית, אין דבר יותר מושלם מזה, יאללה מכבי, בואו נמשיך ככה. דקה 60 אנחנו אחרי שתי מצבים מסוכנים למכבי פתח תקווה, עכשיו קרן לפתח תקווה, חייב חילוף, דחוף, משהו לא עובד, אולי בהגנה, אולי בהתקפה, אולי יחסת מדמון על זהבי או לשנות משהו באגפים, אבל חייב את החילוף דחוף, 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 למה הגול בסוף יעבור של פתח תקווה. בקצב הזה זה יגיע. יאללה, נקבל לטוב, פתחנו את החצי השני על הפנים. מכבי תל אביב בדקות לא טובות 3-0 וגול עם מצב נייח זה בכלל פלוס. יס! יאללה מכבי, איזה גול גדול, יופי של שער. ירידות והפסדים,
הליגה, זה בא לכם למות. טוב חבר'ה, דקה 70, ערן יצא, נכנס דור תורג'מן, אווירה פגז, 3-0. כרגע אני גם צודק בהימור שלי, כרגע הכל טוב, אנחנו נצטרך את המשחק הזה בוודאות, אפשר לשים פה אפילו עוד איזה גול. יאללה מכבי, תענו. החיים שלי שלה, הם אומרים שהשתגעתי, אבל מכבי רק רוצה להיות איתה. בגלל את כל השבוע, אני לא רגוע, מחמם את הגרון. ושתעלי לדשא, הגעגוע, התחלף בשיראו. זהו זה חברים, נגמר לו המשחק, מכבי מנצחת 3-0 את פתח תקווה, חד וחלק. נסכם בבית, שיהיה לנו פגרה נעימה, ויאללה, שלב הסיכומים. אז כן חברים, מסתיים לו המשחק, מכבי מנצחת 3-0 גדול את מכבי פתח תקווה ויורצאת לפגרה בצורה נהדרת. וצריך להגיד את האמת על המשחק הזה ועל האמת על מכבי. תקשיבו, אנחנו פשוט משתפרים ממשחק למשחק. יש לנו כאן מאמן טוב, באמת מאמן טוב, שיודע להכין את הקבוצה שלו לכל מצב וכל סיטואציה. אבל צריך להגיד את האמת, אנחנו התמודדנו נגד קבוצות לא טובות. עד, כאילו, באמת, מפתיחת העונה ועד עכשיו, נגד קבוצות על הפנים. צריך להגיד את האמת, פתח תקווה באמת לא לרמה של הליגה שלנו. כאילו, אני ראיתי את המשחק וזה פשוט, זה לא רמה. ובאמת אני חייב לומר שלמרות כל זה, ההכנה של לזטיץ' והלחץ הגבוה שפשוט שבר אותם, והתקתוקי כדור המהירים והתבנות התקפה הטובות, באמת הכל נראה טוב. אבל צריך לראות מה קורה כשאנחנו נשחק נגד קבוצה שהיא טיפה יותר ברמה מעלינו. נגיד מה יקרה באירופה, או מה יקרה כשנפגוש את חיפה או את באר שבע, קבוצות שאולי טיפה כן יותר ילחצו וכן טיפה ינסו להטריד את ההגנה שלנו. הכל באמת נראה טוב ויפה, אבל הקבוצות שאנחנו מתמודדים איתם עד עכשיו לא באמת היו רמה כל כך גבוהה שאנחנו יכולים להגיד אוקיי, זה מטורף. עדיין יש עוד דברים לעבוד עליהם. פתיחת המחצית השנייה הייתה על הפנים, במשך עד דקה 60 לא הופענו. מפתיחת המחצית השנייה עד דקה 60 מכבי לא עלו טוב, אבל לא באמת הייתה סיבה, כי ראיתם טיפה לחצנו על הגז ו-2-3-0 כאילו קל, זה לא באמת היה קשה. אבל מה שאני חייב להגיד עליו, באמת מעבר לגבי ומעבר לליוס ולדוידה, חבר'ה סיסוקו, זה בינגו מטורף. באמת החילוצי כדור, האחוזי מסירות, הדיוק במסירות שלו הוא פשוט מטורף. הבאנו פה שחקן נהדר, ומי שעוד לא יודע או לא מעודכן, קמנו לבוקר שעסקת וסלי פטאצ'י נסגרה והוא בדרך למכבי. עוד כנף זר הולך להגיע, באמת נהדר. חבר'ה, אם יתנו ללזטיץ' לעבוד ויתנו לו לבנות את הקבוצה ויתנו לו לשחק את הכדורגל שהוא מאמין בו, יש לנו פה קבוצה נהדרת. לפני שנסגור את הסרטון הזה, אני רוצה כמובן להודות לכם שצופים בסרטונים, ולא לשכוח לעשות כאן לייק, סאב ולהפעיל את הפעמון כלגבי התראה כל פעם שעולה סרטון חדש. לדעתי היה כאן ולוג באמת משוגע, חזרתי בלי גרון אתמול. ויאללה חברים, תודה רבה שצופים, אנחנו נתראה בסרטון הבא, אוהב אתכם מאוד, ושבעזרת השם כל החטופים והחטופות יחזרו הביתה בשלום. יאללה ביי.